דלד, שלום לך. שלום. מה שלומכם הבוקר הזה? אני לא, כמו כל הפרים שעברו עלינו בשבוע האחרון. אנחנו יודעים שאתמול בעצם משוחרר למעצר אחרון העצורים. מה התחושה שלך כלפי החקירה, כלפי המשטרה? אני יודעת שהמשטרה עושה, מאוד משתדלת לעשות את העבודה, אבל זה לא נתפס שהם משוחררים והילדה שלי כלואה בבית ואנחנו כלואים בבית. תחושה רעה, תחושה, כל הגוף הפוך, כל הבית הפוך. אין לתאר את זה, אין מילים לתאר את זה. אמרת שאתם כלואים בבית. זה אומר שהבת שלך לא הולכת לבית ספר, לא הולכת לשום מסגרת, היא לא יוצאת מהבית בכלל? היא לא הולכת לבית ספר, אנחנו משתדלים להוציא אותה קצת מהבית, לעודד אותה כמה שיותר. קודם כל לצאת לילדה שהילדה תצא מזה. להשתדל לכמה שיותר שהילדה לתת לה תחושות טובות. אבל מבחינתנו, מבחינת הבית, מבחינת הילדים, כבר אנחנו שבורים כולם, זה תחושות מאוד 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 חזקות וכואבות. מה את עוד רוצה לשמוע? אני לא יודעת. מה היא אומרת לך? מי? הבת שלך. בקשר למה? מה יכולה להגיד לי? היא מתקשרת, היא מדברת איתכם, היא מספרת מה עובר עליה? עכשיו היא איתנו, אנחנו לא מדברים איתה על הנושא הזה. רק מנסים להוציא אותה מזה כמה שיותר, ולעודד אותה, ולהיות איתה, ולשמח אותה. אנחנו רוצים שאני, כעיקרון, מה שאנחנו רוצים זה שהדין יעשה, שהצדק יצא לאור. אני רוצה לראות אותם אחרי סורגים את כולם. מי שאשם, אנחנו רוצים לראות את הדין. זהו, מעבר לזה, אני לא רוצה שום דבר. אתם מקבלים? אנחנו רוצים שהדין יצא. אתם מקבלים עזרה משירותי הרווחה? מישהו מסייע לכם? היום אנחנו צריכים ללכת עם הילדה שתתחיל טיפולים. היא צריכה להתחיל טיפולים, הבנתי, טיפולים מאוד קשים. אז היום יש לי פגישה עם עובדת סוציאלית שהילדה תתחיל את הטיפולים שלה. וכן, אנחנו בקשר עם הרווחה. בעצם יצרו איתכם קשר משפחות של הנערים הפוגעים, זה יישוב יחסית לא מאוד גדול. אני מניחה שאת מכירה אותם. ניסו לדבר איתכם? אמת, אני לא מכירה אותם. הם לא ניסו לדבר איתנו, הם לא פנו אלינו. טוב, לא פנו אלינו ולא פנינו אליהם. אנחנו נותנים למשטרה ולמשטרה לעשות העבודה. אנחנו לא פנינו לאף אחד והם לא פנו. את מאמינה שאחרי שהעצורים שוחררו, המשטרה עדיין עושה כל מה שהיא יכולה בנושא הזה? אני מאמינה שכן. טוב, דלת, תישארי איתנו. כן, תמשיכי בבקשה. אני מקווה שהם ימשיכו לעשות את העבודה, כי אני יודעת שהם עבדו, עשו ממש הרבה, והם ממשיכים לעשות. פשוט הצדק חייב לצאת. אני פשוט רוצה שכל אימא תשים את עצמה במקומי, ותבין, ותחשוב שזאת הבת שלה. אף אחד לא יוכל להבין ואף אחד לא יוכל להרגיש את מה שאנחנו עוברים. פשוט שכל אימא תשים את עצמה במקומי והיא תדע מה אנחנו עוברים. זהו, אני כבר לא יודעת מה להגיד, אנחנו שבורים. כבר שבוע מאז המקרה, זה הבית זה לא בית, משפחה זה לא משפחה. הכל נהיה, אני לא יודעת אפילו להגיד לך את זה. דלת, תישארי איתנו, כי אנחנו גם עוד מעט נדבר על זה שאתם מגייסים כסף למאבק המשפטי, אבל מצטרף אלינו עכשיו גם מי שמייצג אתכם, עורך הדין בנימין מלכה, שלום אדוני. בוקר טוב. אז אומרת כאן דלת, אמא של הילדה, אני מאמינה שהמשטרה עושה הכל, גם אתה שותף לתחושה הזאת? תראי, אני בהבנתי, אני קודם כל אזרח מדינת ישראל, אני נאמן למדינת ישראל, ואני שומר על חוקי המדינה, וכך אני רוצה לקוות ולהאמין שהגורמים הרלוונטיים יעשו עבודתם נאמנה. בהחלטה משותפת בחרנו אני ועורך הדין אירסוביץ' לקבל את הייצוג בתיק של המשפחה,
ברוב המקרים אנחנו משמשים כסנגורים, אבל אני בוחר את מי לייצג, וזה היתרון שלנו כסנגורים פרטיים. במקרה הזה לא היה לנו ספק, לאחר ששוחחנו עם האב, שאנחנו לוקחים את התיק הזה בשתי ידיים. למה לקחנו אותו? אחד, כדי לבחון כל צעד וצעד בהליך המשפטי, לראות שהכל מתנהל כשורה, לרבות הליך החקירה, שהליך החקירה מתנהל בצורת תקינה. יחד עם זאת, לשמור על הזכויות שלה כנפגעת עבירה. מה, הייתה תחושה שאם לא תייצגו אותה, ואנחנו יודעים שמשפחת הקורבן לאו דווקא זקוקה לייעוץ משפטי, לא יעשה כאן צדק? קרו מקרים בעבר, לצערי יותר מדי, שבהם כשלא היה ייצוג ולא הייתה יד על הדופק מצד נפגעי עבירה, דברים נעלמו להם בצורה כזו או אחרת. לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, שירותי הרווחה אמרו למשפחה, תבואו אחרי החג, או משפטים כאלה ואחרים, שהם לא מתקבלים על הדעת. אמרו, שירותי הרווחה אמרו עכשיו, דיברנו ובסך הכל נשמע אופטימית, שהילדה תעבור טיפולי, אמרו לה תבואי אחרי החגים. לאחר התערבות שלי ושל עורך הדין יסלוביץ', עמדנו על זה שהילדה תטופל כבר כעת. אין פה זמן לדחות, מדובר פה בילדה, חברים, ילדה בת 13, אפשר להסתכל על זה בצורה אחרת, לא מתלוננת ולא מרשתי ולא כל דבר כזה אחר. ילדה, ילדה בת 13, אני אבא לילדה, אני יודע מה זה להיות אבא לילדה, והפחד האדיר הזה, וילדה שנשלחת לבית הספר, למקום שאמור להדוות לה נורמות התנהגות, לחנך אותה ומעל הכל לשמור עליה, כן. שי מוצאת את הנורא מכל. בל נשכח, אנשים תמאים, איך זה קרה בבית הספר, לפני כמה שנים ברמת הגולן, ילדה בשם תהירד הזריכה לבחן נרצחה בבית הספר. אולי כדאי שמישהו מערכת החינוך יתעורר ולא נעסוק פה בכל מיני מקרים כאלה נוראים מאוד. אוקיי, אז אתם נכנסים לסיפור הזה, ועכשיו דלת, את עדיין איתנו, אתם מגייסים כספים, המשפחה מגייסת כסף כדי בעצם לממן את הייעוץ המשפטי, נכון? אך ורק. ומה, כמה אתם צריכים לגייס? אני לא יודעת להגיד לך. טוב, אנחנו מקווים שאנשים באמת, אנשים שיכולים ורוצים, יתרמו לכם במאבק הזה. דלת, תודה רבה לך על הדברים. אמן, תודה. והנה הפרטים מופיעים עכשיו, הפרטים של חשבון הבנק, שלו אתם יכולים לתרום דרכו בעצם. עורך דין בנימין מלכה, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה לך, להתראות.